מי בא? גלידה. תקראי לו. גלידה. הוא לא שומע, יותר חזק. גלידה פה. מה את רוצה? מסטיק. ארטיק מסטיק? למה אתה מתקשר אליי? נו, תקראי לו חזק. לא, אוטו גלידה בוא. הנה הוא לא יבוא אם לא תקראי לו. גלידה פה. איפה? אני לא שומע אותו, תקראי לו. גלידה פה. הוא לא בא. גלידה פה. אני יכולה לקרוא יותר חזק. בוא נראה. נו ליאור. הנה פה. הוא לא בא. תקראי. את לא קוראת לו. את לא קוראת לו. הנה. מה קורה? הוא נוסע שיזרמים את הצלצול. נו, לקרוא לו. אוי אוי אוי, אבל אין לי כסף. מה? אין לי כסף. יש לך. מה נעשה? די, באמת. יש לי. יאללה, אוטו. גלידה! אוטו גלידה! אוטו גלידה! אוטו גלידה! לא, לעמוד פה. לא ללכת לכביש. אתה דווקא עומד. אני שומר עליכם.